תמיר נווה ואורי גורן מנסים להסביר לכם ולנו מנחים של machine learning ו-AI. היי תמיר. היי אורי. אז על מה הפרק היום? על מה אנחנו מדברים? בוא נדבר היום בקומפיוטר ויז'ן על בעיית ה דיטקשן בסדר? בעיה של יש לנו תמונה, צריך לזהות מה רואים בתמונה ואיפה זה בתמונה. אבל בואו לא נדבר לבד. הבאנו לו פה אורח ככה די מוכר בקהילה. אברהם רביב, אברהם בוא תציג את עצמך. היי תמיר היי אורי. אז euh, אני אברהם, euh, העולם הזה של אובייקט דטקשן באמת קרוב לליבי, אני עושה דוקטורט בבר אילן, מתעסק חלק מהמחקר באובייקט דטקשן, עובד בחברת סמסונג בגלקסי, גם כן באלגוריתמים של הוויז'ן של המצלמה. אה, ו... נושא ממש מעניין. אז לפני שנצלול לכל עולמות ה ויז'ן, וכל הדברים שאתם מתעסקים עם ביום יום, אני רוצה קצת לדבר על המוטיבציה. מה, איפה אנחנו רואים Object Detection ביום יום? מה היישומים הנפוצים? שאלה טובה ובאמת יש אינספור יישומים. בואו ניקח איזה שתי דוגמאות. דוגמה אחת ששומעים עליה ביום יום זה למשל רכב אוטונומי. מה רכב צריך לעשות, בעצם לקלוט איפה הוא נמצא, זה בעצם הוא צריך לזהות את הסביבה שלו, איזה אובייקטים יש, אז הרכב הזה צריך בכל רגע לזהות את כל האובייקטים שמסביבו וברמת דיוק גבוהה, כדי שלא יהיו תאונות או כאלו דברים, אז זה יישום ממש פופולרי ושימושי, משהו קצת יותר בקטנה, לכולנו יש סמארטפונים, עושים סלפי או מצלמים אנשים, אז הטלפון מסמן לנו ריבועים מסביב לפרצופים של אנשים. אז זה בעצם אובייקט דטקשן, המצלמה שלנו מזהה אובייקט שהוא פנים ויכולה להשתמש בזה למשל לשפר את איכות התמונה, לסנן את הרקע וכאלו דברים ויש עוד בתחום הביולוגי MRI ועוד המון דברים. אז בוא תעשה לנו גם קצת סדר במושגים, יש uh, כל מיני בעיות בתחום הזה שהן קצת שונות, נכון? כאילו יש בכלל אובייקט קלסיפיקיישן, uh, יש אובייקט דטקשן, יש אינסטאנט סגמנטיישן, סמנטיק סגמנטיישן בוא, בוא תעשה לנו קצת סדר במושגים. אז באמת הבעיה הכי פשוטה בעולם של ויז'ן זה מקבלים תמונה אנחנו צריכים להגיד מה יש בה זה single object classification משימה מוכרת ובעצם כל סטודנט מתחיל מתחיל איתה באמת לקבל תמונה להגיד מה יש בה אנחנו יכולים להקשות את המשימה ולהגיד אנחנו לא רוצים לדעת רק מה יש בתמונה אלא גם איפה הוא נמצא, לסמן מסביבו מלבן או Bounding Box ולהגיד הנה האובייקט וזה הקלאס של האובייקט וכמובן שגם אפשר לעשות את זה על מולטיפל uh, אובייקט לקחת תמונה שיש בה כל מיני אובייקטים ולדרוש מהמחשב או מהאלגוריתם להגיד איפה הם נמצאים ואיזה אובייקטים הם, לאיזה קלאסים הם שייכים וברמה אפילו עוד יותר מתקדמת לא רק לסמן מלבנים מסביב לאובייקטים אלא גם ממש לסמן את הקונטורה שלהם, לעבור פיקסל פיקסל בתמונה ולהגיד לאיזה אובייקט הוא שייך, זה בעצם סגמנטיישן, זו משימה עוד יותר קשה וגם היא מורכבת משתי משימות, יש לנו סמנטיק סגמנטיישן, זה אנחנו בעצם אומרים כל פיקסל לאיזה קלאס הוא שייך ואינסטנט סגמנטיישן, שאנחנו מבדילים אפילו בין שני אובייקטים מאותו קלאס, אם יש לי שתי מכוניות, אני לא רק רוצה לדעת שזה מכונית ו, וגם זה מכונית, אלא אני גם ארצה לדעת שזה מכונית א' וזה מכונית ב', כלומר כל פיקסל לשייך אותו גם לאיזה אינסטנס של מכונית. איזה מופע שזה ממש קשה כי אם באמת שתי המכוניות הן נוגעות אחת בשנייה אז, אז ממש קשה להבדיל פה נגמרת מכונית א' פה מתחילה מכונית ב', זה, זה מכונית. סגמנטיישן זה משימה יותר מורכב בואו נדבר על אובייקט דטקשן לזהות איפה יש אובייקטים בתמונה ואיזה אובייקטים הם. עם מלבנים, כן, מעולה. אז, אז בואו בוא, לפני שנצלול לאיזה אלגוריתמים ואיזה גישות יש, בואו נתחיל, בוא נתחיל מהסוף, איך קובעים הצלחה, מהם מה מדדי ההצלחה המקובלים בעולם ה-object detection. אז בעצם אנחנו צריכים להגדיר האם הדטקציה שלנו הצליחה או לא, אז בקלסיפיקציה אז זה קל. המודל שלנו אמר שיש פה חתול אז אנחנו צריכים להשוות את זה לבין התיוג הידני שהיה לנו לפני האם זה חתול או לא חתול למשל באובייקט דטקשן המתויג שלנו בעצם אנחנו מתייגים באופן ידני למשל מלבנים מסביב לאובייקטים ומסווגים אותם לקלאסים ועכשיו המודל שלנו שהוא מוציא דטקציות אנחנו בעצם צריכים להשוות אותו למלבנים הגראונטוס שנתונים לנו שתויגו לנו ואז אנחנו בעצם בודקים חפיפה בין מלבנים החפיפה הזאת אנחנו צריכים לבדוק מה רמת החפיפה שזה נקרא Intersection Over Union או בקיצור IOU ואז אנחנו מגדירים למשל שאם החפיפה בין המלבן המתויג לבין המלבן שהוא הפלט של המודל שלנו אם הוא גדול למשל מ-50% אז זיהינו בצורה נכונה שיש אובייקט כמובן שאם אני מזהה אובייקט אבל מסווג אותו בצורה לא נכונה אז זה יהיה אה, דטקציה שגויה אבל בעצם זה עוזר לנו להגדיר True Positive, True Negative, False negative ו וכל המדדים האלו שבאמצעותם אנחנו יכולים לבנות ריקול ופרזישן שזה בעצם מדדים שהם לא שייכים רק לאובג'ק דטקשן. אוקיי אז uh, כדי להתעכב על זה נגיד יש לי עכשיו תמונה של כביש ובכביש יש מכונית ויש רמזור. אז יש לי בעצם שני קלאסים קלאס אחד למכוניות קלאס אחד לרמזורים ויש לי באונדינג בוקס אחד לרמזור ובאונדינג בוקס אחד למכונית. ואני בודק את ה-intersection over union בין התיוג לבין מה שהמודל הוציא. יש פה בעצם שני תהליכים נכון תהליך אחד זה סוג של קלסיפיקציה של מה יש בתמונה ותהליך שני של איפה זה נמצא בתמונה. מה מה עושים קודם קודם מזהים אזורים או שקודם אומרים מה יש בתמונה ואז מחפשים את זה איך הולך התהליך. אז שאלה מצוינת ויש כל מיני גישות. נדבר על הגישה הטבעית והאינטואיטיבית שלנו שבעצם אם אנחנו מקבלים תמונה אז אנחנו קודם כל עושים חיפוש. איפה יש אובייקטים, אנחנו בעצם מחפשים אזורי עניין חשודים ואחר כך אנחנו יכולים בעצם לתייג אותם, להבחין בין הקלאסים השונים. אז בעצם השלב הראשון זה לעשות אה, חיפוש אזורי עניין, אה, region proposal או region of interest, והשלב השני זה לקחת כל אה, אזור חשוד ולתת לו את הקלאס המתאים. בעצם האלגוריתמים הקלאסים וגם האלגוריתמים הראשונים של דיפ זה מה שהם היו, היו Two stage שהסטייג' הראשון היה לחפש אזורי עניין והשלב השני היה לתת קלאס לכל אחד מאזורי העניין האלו, כמובן בצירוף פרובביליטי שאם למשל המודל שלנו זיהה רקע בתור אובייקט שהוא למשל לא יודע מה איזשהו בעל חיים אם הוא ייתן לזה פרובביליטי נמוך אז נוכל להתעלם מזה הבעיה בזה ב2 stage זה בעצם שאנחנו צריכים לעבור על תמונה פעמיים זה יכול להיות גם בזבזני במשאבים וגם איטי אז למשל מצלמות בטלפון של זמן אמת אז זה גם לא טוב מבחינת המהירות וגם יכול לצרוך הרבה סוללה ו... ואז באה בעצם גישה ואומרת למה שלא נעשה את הכל בבת אחת גם את הרגרסיה או הלוקליזציה לחפש איפה יש אובייקטים וגם אה, לסווג אותם לקלאס המתאים באמת יצא מאמר שנקרא YOLO You only look once שהוא אומר בוא תעשה את הכל בבת אחת אבל איך תוכל לסווג אם אין לך אזורי עניין אז הוא אומר בוא נניח מראש איפה יש אובייקטים אז זה בעצם גישה שנקראת encode-based אנחנו מחלקים את התמונה, פורסים בתמונה encode שזה כל מיני מלבנים שאנחנו מראש מגדירים אותם למשל מחלקים את התמונה ל-5x5 וכל אחד מהמלבנים האלו זה encode בנוסף מוסיפים encode הם אופקיים ואנכיים, לזהות למשל רכבים שהם אופקיים, בני אדם שהם עומדים, כל מיני אנקורים ואנחנו דורשים מהמודל בכל אנקור להגיד מה ההסתברות שיש שם קלאס מסוים ואיזה קלאס זה. ואז בעצם בבת אחת עשינו את הכל, גם את הלוקליזציה שאנחנו אמרנו לאובייקט בוא תגיד לי מה היחס של מיקום הקלאס לאנקור ואיזה אובייקט זה. אז אלה בעצם שתי הגישות המרכזיות אבל שהם עובדים על הרעיון הזה ש... בואו נחפש אזור העניין, או שנקבע אותם מראש, ואז אה, נעשה איזושהי רגרסיה ולוקליזציה. אז באמת מאז יולו צצו להם עוד המון גישות של, של one stage, נכון? SSD, פירמיד search, אם אני לא טועה, הוא גם one stage ועוד כל מיני, ואני חושב שיש משהו, תקן אותי, משותף לכולם, כולם עושים פחות או יותר את אותו הפוסט-פרוססין, את ה-NMS, נכון? בוא, בוא תספר לנו רגע מה זה ה-NMS הזה שעושים תמיד. כן, אז מה שהזכרת זה בא להתמודד עם איזושהי בעיה אם למשל אני מניח שיש הרבה אין encorים, הרבה אזורי עניין אז המודל יכול להביא לי הרבה אובייקטים שלמעשה הם, חלק מהם הם שייכים לאותו אובייקט למשל הוא מסתכל על בן אדם ואומר לי החלק העליון זה אובייקט שזה בן אדם והחלק התחתון זה אובייקט של בן אדם אבל זה באמת אותו אובייקט אז NMS או non Maximum Suppression זה ארגוריתם קלאסי שאחרי הזיהוי הוא בעצם בא ועובר על כל הדטקציות ו... ואם יש, יש חפיפה בין דטקציות ששייכות לאותו קלאס אז לפי איזושהי הוריסטיקה הוא מחבר אותן לאותו, אה, לאותה דטקציה וגם מרחיב את הבאונד אינבוקס בהתאם וככה בעצם אנחנו נפטרים מדטקציות כפולות ומתמקדים בדטקציות האמיתיות וגם מקבלים את הלוקליזציה הנכונה שלהם. אוקיי, okay, מגניב. אז uh... אז הזכרנו ככה 2 stage, 1 stage, rcnn, faster rcnn, YOLO, אבל אתה יודע זה כל כך 2018 לדבר על זה, אנחנו כבר בכמה אנחנו? 2022. אני שומע שלא מפסיקים לדבר על טרנספורמרס, ואורי אני יודע שזה התחום שלך, אז אתה יכול ככה להזכיר למי שלא שמע את הפרק שלנו על טרנספורמרס, על קצת מה זה טרנספורמרס ומה זה attention וself-attention, ואז אני אשמח אברהם שככה גם תכניס אותנו לעולם הobject detection, עם טרנספורמר. כן, אז באמת כמו בכל דבר טרנספורמרים נכנסו גם בוויז'ן ומעניין להזכיר שאחד מהמאמרים הכי ראשונים של טרנספורמר וויז'ן נקרא דיטר, דטקשן טרנספורמר, של פייסבוק AI Research והוא באמת הצליח להביא את, ה, את הרעיון הזה של טרנספורמרים ולהתאים אותו לוויז'ן וזה באמת פרץ את התחום ומאז יצאו אלפי אלפי מאמרים על טרנספורמרים מ-vision? אוקיי, זה באמת שאני מכיר טרנספורמרים מיוסקיס אחר, מעולם ה-NLP. Uh, טרנספורמרים בעולם ה-NLP באו לפתור את הבעיה של רצפים. שיש לי טקסט uh, עם מילים, למשל, טעו ויש ביניהם איזשהו קשר, אני יכול לרפרר למילה אחורה, אני יכול לרפרר לאיזשהו קונטקסט שלא היה, ואז בעצם את השכבה, את הקונספט הראשון של self-attention, שבתוך אותו סיקוונס אני מנסה לזהות את הקשר אחורה או קדימה בין מילים. וזה משהו שהוא בטקסט הוא מאוד מאוד טבעי. נכון אני, אני יכול להשתמש במילים כמו זה או הוא והשאלה היא למה הוא מרפרר. איך הדבר הזה מתרגם לתמונה שהיא כביכול דו-ממדית ופחות רצף? אז קודם כל זה שהזכרת שזה מחפש קשרים בין טוקנים שונים אז זה נכון גם בתמונה, תמונה מורכבת מפיקסלים ואנחנו יודעים שיש קשר בין פיקסלים שונים אז הרעיון להשתמש בטרנספורמר ל-vision הוא יכול להיות טבעי, לחפש קשרים בין אזורי עניין שונים. קושי כמו שאמרת שתמונה היא דו-ממדית, איך אני יכול בעצם להפוך אותה למשהו שאני יכול להכניס לטרנספורמרים. אז הרעיון הוא די פשוט, בעצם אני לוקח תמונה והופך אותה לסדרה. איך אני הופך אותה לסדרה? זו שאני מחלק את התמונה ל... לפיקסלים או לגריד מסוים למשל אזורי עניין של חמש על חמש או שאני יכול אפילו לעשות את זה על מפת הפיצ'רים כלומר להכניס את התמונה לאיזה רשת היא מוציאה לי מפת פיצ'רים ואז מפת הפיצ'רים הזאת אני הופך אותה לסדרה והיא סדרת הקלט שלי של הטרנספורמרים ברגע שהפכתי את התמונה לסדרה אז אני משתמש בטרנספורמרים ממש כמו NLP אז זה היה בעצם הרעיון שהיה צריך להפוך תמונה לסדרה ועכשיו אנחנו נשתמש בזה כמו ב-NLP. איך אני משתמש בזה? אז יש לנו בעצם שני חלקים, יש את ה self attention ואת ה attention self attention בעצם אני לוקח את התמונה שהפכתי אותה לסדרה, מבצע את פעולת ה self attention שזה בעצם עושה הכפלה וכל מיני uh, הכפלות של מטריצות uh, של אברי הסדרה עם עצמם, וככה אני יכול לגלות קשרים uh, בתוך אברי הסדרה, ואז בעצם הפלט של ה-Self-Attension זה ייצוג חדש של התמונה המקורית שכל איבר בייצוג החדש הוא מכיל את המידע על האיבר המקורי שאותו הוא מייצג ועוד מידע על הקשר שלו עם שאר אזורי העניין אז בעצם self-attention מוצא לי אזורי העניין בתוך התמונה אז אם אנחנו נדבר על אובייקט דטקשן הוא בעצם יכול למצוא לי איפה יש אובייקטים למה? כי הוא מוצא לי אזורים שהם קרובים אחד לשני שהייצוג שלהם קרוב אחד לשני אחר כך בשלב שני אני יכול, לעשות, אני יכול לעשות attention שבעצם אני לוקח את הייצוג החדש של התמונה שלי שמח, שכל איבר בו מחיק שרן גם לאיברים האחרים משווה את זה ל מסוים ואז בודק האם יש התאמה בין הייצוג של ה-query לייצוג של, ה, של אותו אזור וככה אני יכול לדעת כל אזור גם לאיזה קלאס הוא שייך בהתאם ל-query שאני מכניס אז אני בעצם עושה self-attention מוצא אזור העניין ואז משווה כל אזור עניין ל-query וככה יכול גם לסווג את אותם אזורי עניין. אז רק כדי להשוות בעצם את טרנספורמרים לעומת הטכנולוגיה הקודמת, ה-CNN, שהייתה באמת ב בשימוש בכל בית, כן? יולו, פסטרר, CNN, הם כולם מחביאים בתוכם CNN. CNN בעצם מניח קשרים לוקאליים, נכון? הוא אומר הפיקסל הזה, פיקסל שנמצא ה 5.5, הוא קשור באיזשהו קשר מאוד מאוד הדוק ל-5.4, ויש לנו פה מפה של קרנל, של כמה, של כמה הוא קשור. וטרנספורמר אה, לא מניח את זה, הוא בעצם הכללה. הוא אומר, הקשר הזה זה ה-attention, נכון, ואת הקשר הזה אתה, אה, את, רשת יקרה, אה, תלמדי, ובעצם מדובר פה באיזושהי רמה של הכללה. המינוס של זה, זה שזה גם הרבה פחות יעיל, נכון? כי טרנספורמר הוא כאילו, בטקסטים הוא ריבועי, אם יש לי טקסטים אין טוקנים, אז טרנספורמר מניח אין בריבוע קשרים. אני אומר שבתמונה זה כבר פחות כיף. נכון, אתה נגעת פה בנקודה כואבת, אבל קודם כל נדבר מה היתרון של זה, שהנחתי קשרים לוקאליים אז בעצם לא יכלתי למצוא קשרים רחוקים, למשל אם יש לי זברה שהיא גבוהה, אז איך אני אמצא קשר בין הראש שלה לבין הרגליים שלה, שזה אובייקט גדול. אז בעצם ה הוא רוצה להכליל את הרעיון של CNN ונמצוא בעצם קשרים לא רק לוקאליים אלא קשרים בכל התמונה. מצד שני אם יש לי תמונה שהיא למשל 4K והסיבוכיות היא ריבועית בגודל הקלט אז זה כבר יהיה 4K אוקיי בריבוע אז זה משהו שהוא לא ישים אז באמת יש כל מיני מאמרים ועבודות שמה שהם עשו זה הם ניסו לעשות שילוב בין Global Attention ל-Local Attention גלובל attention זה באמת מחפש קשרים באופן כללי בתמונה בין אזורים שונים ואחרי שאני מוצא קשרים אני יכול לעשות local attention בתוך אזור מסוים לחפש קשרים אז הגלובל attention אני לא מפעיל את כל העוצמה של הטרנספורמר ואז אני לא, לא צריך לשלם סיבוכיות ריבועית על כל התמונה אבל זה כן נותן לי איזשהו added value על אזורים רחוקים ואחר כך לא כל attention במקומות מסוימים אני כבר יכול להפעיל והסיבוכיות הריבועית היא כבר ישימה. Okay. אוקיי בוא, בוא נדבר קצת על, על תיוג כי ממה שאני יודע לתייג לתייג בעולם הקלסיפיקציה הרגיל זה קל, יש לך תמונה, פרה, כלב, סוס, אבל פה זה ממש עבודה, לסמן מלבן, או באינסטנט סגמנטיישן ממש לעבור עם העכבר ולסמן ממש את הקונטור של האובייקט. מה, מה, מה אתה יכול לספר לנו על עולם התיוג בתחום הזה? אז באמת כמו שאמרת זה משהו לא קל ויקר. אגב קוריוז לפני כמה זמן אילון מאסק אמר שטסלה מחזיקה יותר מאלף אנשים שמתייגים, שיושבים יום יום מבוקר ועד ערב ופשוט עוברים על דאטה שהם אוספים מהמכוניות האוטונומיות שלהם ומסמנים מלבנים או קונטורות מסביב לאובייקטים. אז זה, זה באמת עבודה קשה ויקרה ו, ולא, ולא לכולם יש צי של אלף אנשים שיתייגו אז אנחנו באמת רוצים לחפש דרכים אחרות להתגבר על בעיית התיוג הזאת. נשמעת עבודה נוראית אני חייב היא להגיד. היא נוראית ואני מניסיון שיצא לי לעבוד עם, עם כמה הודים אני אומר לך כל שבוע מישהו יתפטר והיה צריך מחדש לתדרך אותו איך, איך לתייג זה פשוט סיוט. יכול להבין אותם. כן כן זה עבודה באמת באמת קשה אז בואו נציע איזשהו, יש כל מיני דרכים נציג דרך אחת עבודה של חוקר מתל אביב שהתפרסמה לאחרונה שנקראת דיטר אג. שהיא גם משלבת טרנספורמרים אבל גם משלבת עוד קונספט של סמי סופרווייזד לרנינג שמה זה אומר? אני רוצה לשלב סופרווייזד um, ואנסופרווייזד אז באמת לייצג דאטה שהוא סופרווייזד שהוא מתויג זה יקר אז בואו נניח שיש לנו איזשהו דאטה סט לא גדול שהוא כן מתויג ויש לי עוד הרבה תמונות אחרות אז מה אני יכול לעשות? אני יכול לאמן מודל על הדאטה המתויג שלי ובעצם המודל הזה ידע לתת באונדינג uh, בוקסים ולסווג אותם אבל בגלל שאין לי הרבה דאטה אז יכול להיות שהמודד לא יהיה כל כך טוב מה שאני יכול לעשות אני יכול לקחת הרבה תמונות שלא של מתויגות להריץ עליהם מודל אחר שהוא לא למד לעשות אובייקט דטקשן וגם אין לו תיוג אלא מה שהוא יודע לעשות זה למצוא איפה האובייקטים נמצאים בלי לתייג אותם איך הוא יודע? אז יש כל מיני אלגוריתמים גם קלאסים גם מבוססי דיפ שיודעים למצוא אזורים חשודים. אפשר, אפשר, אולי, אפשר אולי להוסיף שזאת נחשבת בעיה יותר קלה, אז קל, אולי, קל למצוא אלגוריתמים כלליים כאלה שיודעים לעשות. נכון, הוא מחפש למשל פיקסלים שפתאום יש שינוי בצבעים, קני edge דטקשן, למי שמכיר מה, מהעולם הקלאסי, זה, זה כבר דברים ישנים שהם עובדים די טוב. אז אחרי שיש לי מודל שהוא כבר אומן על דאטה מתויג, אני יכול לשפר את הרגרסיה שלו. איך? בעצם להוסיף עוד איזשהו איבר לוס, או לבצע עוד איזשהו fine של אימון. שאני משווה את הפלטים של המודל המאומן שלי לפלטים של מודל אחר שכל מה שהוא יודע לעשות זה ממש למצוא במדויק את אזורי העניין ואז ככה לעשות פיינטיון ללוקליזציה של האובייקט שלי. אז זה בעצם סמי סופרוויזד כי עשיתי בהתחלה סופרוויזד ואז הוספתי עוד משימת אונסופרוויזד וככה שיפרתי את הלוקליזציה של המודל שלי. Supervised על דאטה קטן ואז להיעזר במודל אחר כללי כאילו. אחלה זה מעניין נכון. זה של חוקר ישראלי נכון? של תל אביב, אמיר בר מתל אביב. Okay, okay. נשים אותו בלינק למטה ואני חייב שתגיד כמה מילים על דינו. דינו אגב אני ראיתי תוצאה באמת לפחות לפי התוצאה שהם מציגים היא די מדהימה כאילו באמת בלי תיוג בכלל להגיע לכאלה קונטורים יפים נקרא לזה אתה יכול לספר לנו קצת על דינו? <אז> <אז> כן דינו באמת עבודה מעניינת ויש לה מוטיבציה כפולה אחת מהם זה באמת העניין של, של התיוג שהזכרנו קודם גם להשיג דאטה לא גדול מתויג זה משהו שיכול להיות יקר ובעצם אנחנו רוצים גישה שהיא תוכל בכלל בלי דאטה מתויג לתת לנו איזשהו מידע על התמונה והמוטיבציה השנייה זה ש, שאנחנו בעצם בגישה האנושית שם מסתכלים על תמונה אנחנו לא מסמנים אובייקטים בתור מלבנים אלא אנחנו לפי הקונטורה של האובייקט אם ניתן לילד לסמן איפה נמצא בן אדם אז הוא ייקח את ויקיף את הרגליים ואת הידיים ואת הראש הוא לא יסמן מלבן אז הגישה הזאת של אובייקט דטקשן לפי בונינג בוקס היא לא כל כך טבעית ולפעמים גם יכולה להקשות על מודל ללמוד. לחילופין יש לנו סגמנטציה שהיא ממש מוצאת לנו איזה פיקסלים שייכים לאובייקט וככה נותן לנו גם מידע יותר מדויק וגם יותר טבעי. אז באמת דינו זו גישה ש... שהיא באה לעשות סגמנטציה על תמונות בלי שיש לנו דאטה מתויג. אז מה בעצם הפלט של התמונה? פלט של המודל הזה הוא מקבל תמונה ומוציא בעצם איזושהי מפה שאומרת לנו איפה יש אובייקטים היא בעצם, מה שהיא לא יודעת לעשות היא לא יודעת לתייג כי אין לדעת המתויג אבל היא בעצם עושה קלסטרים היא רואה תמונה למשל קוף שמטפס על עץ והיא יודעת להגיד אוקיי פה יש אובייקט אחד שאנחנו יודעים להגיד שזה קוף ופה יש אובייקט אחר שזה עץ אז יש דברים שזה לא יהיה שימושי למשל רכב אוטונומי שצריך לדעת מה זה רמזור אז זה לא כל כך יכול להיות שימושי אבל למשל אם אנחנו חושבים על דומיין רפואי, רופא שמסתכל על MRI או משהו כזה, אז אנחנו יכולים להריץ אובייקט של סגמנטיישן, ואז הוא יזהה איפה הוא יש אובייקטים, ואז הרופא יכול להסתכל עליהם ולהגיד מהם אותם אובייקטים, טובים, לא טובים, הם בעייתיים וכאלו דברים. והיתרון הוא ש... זה יחסוך המון את הטיוג. נכון, אנחנו לא צריכים שום טיוג, אנחנו עושים סגמנטציה בכלל בלי תיוג. לא, ש... לא צריכים בכלל, י... יחסוך המון, יחסוך את העבודה עם העכבר של לה... להקיף את הקונטור ורק ישאיר לבן אדם את ה... יחסוך, יחסוך המון אני כן. אומר. כן, ואם כבר הזכרנו את דינו אז הוא באמת התהליך אימון שלו גם כן משתמש בדבר מאוד מעניין שנקרא Distilation, שבעצם אנחנו מאמנים שתי רשתות אחת אחרי השנייה, בעצם מאמנים רשת, והפלט שלה זה הגרנטוס של הרשת השנייה. יש לנו סטודנט וטיצ'ר, זה, זה לא רק לדינו, אבל זה באמת רעיון מאוד, מאוד, מאוד מעניין שצריך לשפר את, ה, את הביצועים של הרשתות, ואני מאוד ממליץ, לתרשמו דינו ותסתכלו על הסרטונים הבאמת מדהימים שהם... לא, אברהם, אנחנו נאלץ, אנחנו נאלץ להזמין אותך לעוד פרק רק על דינו. אין ברירה. זה שאגב הוא גם מבוסס טרנספורמרים כן לכן אנחנו בעצם מדברים עליו בהקשר הזה. מבוסס טרנספורמרים וגם של פייסבוק ריסרצ' גם כמו דיטר. וואו אני חייב להגיד שעברה מהפרק מרתק אז קודם כל המון המון תודה וגם יש לך סקירה מאוד נקיפה על דיטר אם אני זוכר נכון. נכון יש סקירה שכתבתי על דיטר בעברית. מוזמנים לקרוא ויש של מייל קרליכסון על DITERAG ויש לנו עוד כמה סקירות על Transformer וויז'ן זה באמת תחום שיש בו אלפי עשרות אלפי מאמרים ממש בשנים האחרונות מציג תוצאות state of the art בהמון תחומים. תודה רבה אברהם היה מרתק תודה לכל המאזינים נתראה בפרק הבא תודה לכם היה כיף